התורמים הנכבדים ולארגון בעזרת השם, ובפרט הרב ירון ראובן, הרב אפרים כחלון והרבנית שרה כחלון, אנחנו רוצים להודות לכם מקרב הלב על העזרה הזאת לחמי משפחות בחורף, משפחות קשות יום, משפחות שישנות בבתים שהתריסים שם שבורים והמצב הכלכלי מאוד מאוד קשה, גם מבחינת מזון וגם מבחינת שקר להם, ובזכותכם הולכים לחמם אותם בפוחים, בגופיות לילדים, 50 גופיות רכשנו עבורם, קובעי צמר, שמיכות צמר, גרביונים, מטריות, פיג'מות לילדות. וזה לא הכל, יש לנו עוד הרבה שקיות כאן בצד, פרסנו רק קומץ קטן, יהיה לנו מקום על השולחן, זה רק כדי להראות לכם את כל השפע הזה שבזכותכם הם הולכים לקבל. בנוסף לכל, ארגון בעזרת השם דאג לתווי קנייה ברמי לוי, כדי שיוכלו לעשות קנייה מסודרת לבית, כדי לקנות מזון. אין לנו מילים אלא רק להודות לכם. ועדיין עוד עשרות משפחות, אפילו יותר, זקוקות לעזרה שלכם. וארגון בעזרת השם, מהתרומות שלכם, דואג לנו ומסייע לנו כדי לחמם את המשפחות האלה. תבינו, המצב מאוד מאוד קשה. ואם לא אתם, אין מי שיעזור להם. יש שם משפחות שאנשים חולים, אנשים נכים, שלא יכולים לסגור את החודש. ילדים קטנים צריכים מיוחדים, ואנחנו אמורים לדאוג להם, ואנחנו נשמח לעוד תרומות, לעוד עזרה שתוכלו לתת לארגון בעזרת השם, כי הם מחזיקים את המשפחות האלה בחגים ובשבתות, ובמקרים כאלה כמו שאתם רואים בגדי חורף. וזו זכות מאוד מאוד גדולה שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם ותמיד ייתן לכם להיות בצד הנותן. וכמו שאומרים, כמו שאתם משמחים את הילדים האלה, הקדוש ברוך הוא ישמח את הילדים שלכם. ובעזרת השם אנחנו מברכים אתכם על הכל. תמשיכו לסייע לארגון בעזרת השם, זכות ענקית. תודה רבה והמשך יום נעים. לכל התורמים היקרים, אנחנו רוצים להגיד תודה רבה על זה שתרמתם שמיכות. הם גם רוצים החמודים להגיד לכם תודה רבה. תודה רבה. ומחמם אותי. ותודה רבה על המטריה, היא תורמת לחולצות בית ספר, ותודה על הפניחה החמה, היא מחממת אותי כל שנייה שאני נכנסת למיטה. תודה, ביי.